נכנסים לאפליקציה הזאת, שימו הגלריה שלי, יש לכם פלוס בלמטה, אם אתם באייפד זה נמצא לכם למעלה, ואז אתם לוחצים על 1.21, אתם לוחצים על הצבע, אתם עושים אדום, ואז אתם לוחצים על העיגול שפה, אתם לוחצים את קצה פלט, ואז יש לכם פה למעלה, אתם עושים ריצוד, ואז יש לכם פה למעלה גוון שאתם רוצים, תעשו איזה גוון שאתם רוצים. אם אתם עושים את הכי בסוף, אז זה עושה לכם צבע כזה, את הטבעוני, ואתם עושים ככה